תודה לוולד ונצ'רס שאפשרה לנו להקים כאלה אנשים מדהימים ולהיות במקום הזה פאן, שמש, שמש וכיף ואין, בזכות וולד ונצ'רס להכיר את כל האנשים האלה ולהיות כאן ולעשות כיף בבריכה ובמים. תודה וולד ונצ'רס. אוקיי, את לקחת לי את כל מה שרציתי להגיד. Thank you World Ventures על זה שאנחנו פה, שהכרתי כאן את החברים הכי טובים שלי. זה אנשים מדהימים וחופשות מדהימות, ותראו איך אנחנו פה בשמש נהנים. סתם אני איתך. מה הוא עושה? הוא רוצה להרוס לי. סתם איתך. אנשים מדהימים ו- Thank you World Ventures. מדהימים. אנשים נחמדים, לא סתם, האמת אנחנו פה 300 איש בערך, אנשים כיפים, מטורפים, אנרגיות טובות, אנשים באמת שכיף להיות איתם, כיף להיות בסביבה שלהם, אני באמת נהנה בחופשה איתם יותר מכל דבר אחר. חבר'ה, אנחנו כאן בלאונרדו בטבריה, כיף לא נורמלי, קרוב ב-600 אנשים, אשכרה עושים חיים ונהנים מזה, make a living living. Gracias.